שמי אפרת מישורי, אני אקרא מתוך פרויקט בן יהודה את השיר הקרא של רחל המשוררת. בן לו היה לי ילד קטן, שחור טלטלים ונבון, לאחוז בידו ולפסוע לאט בשבילי הגן. ילד קטן, אורי אקרא לו, אורי שלי, רך וצלול הוא השם הקצר. רסיס נהרה לילדי השחרחר, אורי אקרא, עוד אתמרמר כרחל האם, עוד אתפלל כחנה בשילו, עוד אחכה לו. הפשטות של רחל היא כובשת, זה כמו המילים של, תמיד חושבים שהשירה היא צריכה להיות אניגמטית ומעורפלת, אבל דווקא כמו שיונה וולך אמרה, היא עשירה, אם כבר, אם היא מעורפלת, אם היא ערפל, אז היא ערפל בתבנית. ואצל רחל אין שום, בעצם אין שום חציצה בין השיר לבין הקורא או הקוראת שלו. זאת אומרת, זה כמו להסתכל על מזרקה, וכל המטבעות רואים אותם בבהירות, כי המים מאוד צלולים. המילים הם לא מחסום, הם בעצם צלולות, יש בהם איזה צלילות שאנחנו ישר מרגישים את ההתחברות שלנו אל הרגש, אל המטבע שמונח בקרקעית של המזרקה.